אני רוצה שתקשיבו ותקשיבו לי טוב למה שאני הולך להגיד לכם. אם יש משהו אחד שאתם חייבים להתחייב בפני עצמכם, לא בפני כל אף אחד אחר, רק בשביל עצמכם, שלא משנה מה קרה, קורה ויקרה, אתם צריכים להגיד לעצמכם את הדבר הזה: אני לעולם לא אכנע. אני לעולם לא אכנע. לא משנה מה קורה, מה אנשים יגידו, מה אנשים יסתכלו או יעשו, אני מחויב לעצמי שאני לעולם לא אכנע. ואם אתם נכנסים למיינדסט הזה ב-24 שעות שיש לכם בכל יום, אני מבטיח לכם שדברים טובים יתחילו לקרות לכם. כי כל עוד אתם תיתנו לאירועי החיים, לדברים שקורים לכם בחיים, אפשר להשפיע עליכם ולהוריד אתכם חזרה למטה, אז אתם תתחילו להתאים את עצמכם עוד הפעם לעולם. והדבר האחרון שאנחנו רוצים זה לפתח זהות ולהתאים את עצמנו לסובבים אותנו. אנחנו רוצים להיות אנחנו. כשאנחנו זה אנחנו, זה כאילו, אם אני אתן מטאפורה, זה כמו בן אדם שמשתחרר מבית סוהר אחרי 20 שנה או מאסר עולם שהוא היה. פתאום הוא רואה את החיים אחרת, הוא רואה את העולם אחרת, הוא מרגיש חופשי. ואני מאמין ש-99% מאוכלוסיית העולם הם פה, הם עדיין בראש, הם כל כך כלואים בתוך המחשבות, בתוך הראש שלהם, שבפנים הם יודעים מי הם ומה הם רוצים להיות, אבל הם פשוט נותנים לסביבה, לדברים שקרו, ולמוח שלהם להכתיב את החיים שלהם. ואין הרגשה יותר גרועה מלחיות במקום הזה, כי כשאתה בתוך הראש שלך, אתה בחיים לא יכול לחיות, אתה בחיים לא יכול להיות אתה. ושאתה זה אתה, זה הדבר הכי נפלא שיכול לקרות, לך או לך. אז תתחייבו בפני עצמכם, תגידו, אני לעולם לא אכנע, לא משנה מה החיים יזרקו אליי, אני יודע מי אני, אני יודע למה אני נוצרתי, ושאני לעולם לא אכנע. אוהב אתכם חזברים, והכי חשוב, אל תפסיקו לחייך. גם אחרי שעשיתם סטיף לג דדליפט, אתם כולכם מזיעים. יאללה, ביי.